אנחנו עם המחזור השישי בליגת ווינר. בית"ר ירושלים מארחת את הפועל פתח תקווה במשחק שבו בית"ר רוצה לנצל את המחזור הזה, מחזור שבו יש גם להפועל באר שבע וגם למכבי תל אביב משחקים קשים, ואולי דרך ניצחון להתקרב מאוד מאוד למרוץ האליפות. בינתיים ברק אברמוב, הבעלים של בית"ר ירושלים, ובכלל המועדון הזה, בית"ר ירושלים, עם טקס מאוד מאוד מרגש ויפה, טקס שמקרב אליו את 115 אוהדי בית"ר ירושלים שנפלו במהלך השנתיים האחרונות במסגרת מלחמת חרבות ברזל. ועכשיו קליי מקבל חזרה את הכדור ומוסר למרכז הרחבה. זו הזדמנות של פתח תקווה, וזו החמצה ענקית של צ'יפיוקה סונגה, הזמבי בין ה-21. קודם כל קליי מתחיל את המהלך, מוסר לשחקן קישור, מקבל חזרה, אבל הסיומת שלו לא מספיק טובה, היה צריך להוריד את הגוף ולכוון לפינה רחוקה. הנה, חטיפת כדור באזורים האלה זה דבר הכי מסוכן. הנה, הכדור של הפועל פתח תקווה, נידה מסתובב, מכניס כדור נהדר, זה שביט מזל, והכדור נכנס! זה לא היה במזל, זה היה עם הרבה שכל. שביט מזל עם השער השני שלו העונה, ואלה האוהדים של פתח תקווה שצועדים שם ביציאה. כן, הכל מתחיל מהלחץ, דיברנו על הלחץ הזה, דיברנו על הסבלנות של פתח תקווה. שביט מזל מקבל מנידם כדור נהדר עם החיצון, וב-15 מטרים אלכסונית, בועט לפינה הנגדי. רצה את הכדור שם, צ'יפיוקה קיבל אותו עכשיו, נראה מה יש לו להציע. הוא מוסר את הכדור טוב, הוא רוצה אותו בחזרה, צ'יפיוקה בתוך הרחבה קצת בורח, וצ'יפיוקה עובר את מיגל סילבה, והכדור שם מורחק ברגע האחרון. אנחנו מתקרבים ל10 הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. בית"ר לא מסתדרת בינתיים. הצהוב הראשון במשחק. ירדן מקבל אדום. אדום! כרטיס אדום! הוא קיבל צהוב, הוא מחק כפיים, ואז הוא קיבל את הצהוב השני באדום. איזו פעולה מטופשת של ירדן שועה, ופעולה מאוד לא יפה של אוהדי בית"ר ירושלים שמשליכים שם חפצים לעבר השופט דקלצינו. יש את קליי יחד עם צ'יפיוקה ועוד שחקן שמצטרף להתקפה הזאת. שביט מזל מוסר את זה ימינה, פתח תקווה יכולה למצוא, בית"ר לא מוכנה, בעיטה שנבלמת, הזדמנות לגול, והכדור הולך על העמוד. החמצה של קליי, הוא יכול היה להוריד את פתח תקווה ביתרון של 2-0 להפסקה. כדור עובר מצד לצד, תראה כמה בית"ר פתוחה לגמרי, כדור ניתז כמובן מבלתי, נשאר חשוף לגמרי, בועט לקורה. רגעים האחרונים של המחצית הראשונה, אולי בית"ר בכל זאת תצליח לשחוט פה שער לפני הירידה להפסקה. אצילי מנסה להפוך, עכשיו הוא ברגל ימין, יש טענה לנגיעת יד, השופט אומר שבודקים. בואו נראה את זה שוב, אנחנו תראה, יש כאן נגיעת יד. כן, אמרתי לך, יש נגיעת יד, המרפק בנדר! כדור עונשין ב-11 מטרים לטובתה של בית"ר ירושלים. עומר אצילי, הכדור נהדף, הפנדל הזה נהדף אצל עומר כץ. איזו הצלה אדירה של עומר כץ, זו הייתה בעיטה עם עוצמה, והוא זינק ברגע הנכון והדף את זה. שלושה שיצאו הם זיו בן שימול, טווארש ודור חוגי. מי שיכנסו לשחק הם עדי יונה, טימותי מוזי וסמואל קלו שישחק כחלוץ. הכדור של טוב שמגיע עכשיו לקלו, קלו מחכה רגע ונותן את זה ליונה, הוא קצת עיכב את ההתקפה. הנה הזדמנות למוזי, ומוזי הולך על השער! הוא לא רק הולך על השער, הוא ממש הולך על הרשת, ובית"ר ירושלים חוזרת, שוויון אחד. טימותי מוזי עם השער הזה שלו, השער הראשון העונה בליגה. הכדור אין לו למי למסור במרכז, רואה את מוזי, גם אצילי בא לקבל, מוזי פשוט פותח את הגוף, מסובב כדור יוצא מן הכלל שקץ, עומר כץ יכול רק לצלם, ובית"ר מסתגרת לה לאחור ותנסה לצאת להתקפות. ג'וש ליפטבי מקבל בתוך הרחבה, מנדי צריך להשגיח עליו, הוא מצליח להתגבר עליו, גם להפיר למרכז, הכדור נכנס! להפועל פתח תקווה.
סילבה חשב שהוא עודף את הנגיחה, אבל הנגיחה הזו הייתה עוצמתית ואי אפשר היה למנוע מהכדור הזה לחטות את קו השער. אין שריקה? יש שריקה. אתה יודע מה? כן. יש נגיעה ברגל של אצילי. 4 שערים העונה לעומר אצילי. הוא היה אמור להיות עם החמישי כבר, הוא לא היה מחמיץ את הפנדל במחצית הראשונה. אצילי הולך אל השער אנחנו קנינו כרטיס לרכבת הרים הערב הזה בטדי. איזה משחק! 2-2, אצילי מפצה את האוהדים על החמצת הפנדל וכובש את השער הכל כך חשוב הזה לבית"ר ירושלים. אנחנו ב-2-2 ואנחנו בהתקפה של הפועל פתח תקווה, ובית"ר לא כל כך נראית מוכנה לקראת ההתקפה הזאת. תמי עושה צרות, תמי! איזו עקיפה של מיגל סילבה, אבל ג'וסלין, תמי זה האיש של פתח תקווה. תמי מקבל את הכדור איפה שהוא אוהב, תמי ברחבה, הפעם הוא חותך, הוא גם בועט, סילבה עודף את זה, זה לא נגמר, עכשיו זה מוכן. כדור קרן של אצילי, זה מסתובב עמוק מאוד, נגיחה אחת, וזה הולך פנימה! מה צריכה בית"ר ירושלים בסך הכל? קצת אצילי, קצת מוזי, קצת מוזה, וזה נכנס 3-2 לבית"ר ירושלים על הפועל פתח תקווה. בית"ר ב10 שחקנים, מוזי עם צמד. איזה תרגיל נהדר. תראו את זה, תראו את מוזי, איך הוא רץ קדימה, יש איתו את יונה, עדיין מוזי לבד, הוא נותן את זה לכדור, הנה בא כדור, הנה בא כדור! 4-2 לבית"ר ירושלים על הפועל פתח תקווה. ברק יצחקי רוצה לשמוע את האוהדים. זה שער של כלוא, אבל זה שער של טימותי מוזי. תשמע, טימותי מוזי, מה שהוא עשה פה במחצית השנייה זה לגזור ולשמור. עוד נחשוב שבית"ר השמיצה פנדל. אני חושב שהגלישה של רוטמן היא גרמה לכדור לקפוץ מעל השוער. בוא נראה. יכול להיות, אבל זה כבר לא משנה. הפועל פתח תקווה שפשוט מתפרקת. תפילה ברחבה של ירדן קול ואיתה מהכדור בידיים של עומר כץ. יש פה עבירה לדעתי. עכשיו מי בועט? אם וכאשר אצילי עוד פעם, או ניחה, או שיתנו שלישייה. פנדל לבית"ר ירושלים. נותנים לו. יש איזה דיון, וטימותי מוזי יקבל פה את הכבוד, נגיד ככה. כל הכבוד לעומר. כן, אני חושב שגם הקהל אוהב את זה. טימותי מוזי, יש לו את זה בגדול. זו החותמת הרשמית והסופית לניצחון של בית"ר ירושלים. 5-2 על הפועל פתח תקווה. 3 לטימותי מוזי, 3 שהוא משיג במהלך מחצית אחת. זה הכל, שריקת הנעילה לאחד המשחקים המהנים שראינו כאן באצטדיון טדי. משחק שהביא לנו 7 שערים, 2 פנדלים, אדום, 2 קורות, ובית"ר ירושלים אחת שעושה את זה בגדול עם 5-2 על הפועל פתח תקווה.